קארה, אני רוצה לראות את אביר קארה מצביע נגד הפחתת מס לעצמאים, לעסקים קטנים, לאנשים האלה שהתאמרתם בהם בכל דרך ועוד איך ככה. כי זאת ממשלת העליונות הלבנה ששונאת צעירים, שונאת מזרחים, שונאת פריפריה, שונאת עסקים קטנים, שונאת יוזמים. הכל אתם קלקלתם בכל כך מעט זמן, ואני הולכת להעביר בכל הרשתות כל אצבע שתרים נגד, במיוחד מכם, כל אצבע שתקום נגד עסקים קטנים, אני אפרסם, בעיקר את של נפתלי, בעיקר את של ימיני. החוק הזה אמור היה לגרום לאנשים שלא סוגרים את החודש בגללכם, למען השם.